אני רוצה לפתוח, דבר ראשון, מוצאי שבת נתתי הרצאה בבני ברק, במתנס, אחד המתנסים שם. וחבר'ה ששמעו אותי, היו שם רבנים ששמעו אותי, היו שם תלמידי חכמים, וכשאמרתי שהוותיקן רוצה להעתיק את מקומו להר ציון, אז איך מהתלמידי חכמים שם אמר לי שרבי נתן אייבשיץ אומר את זה, שהוותיקן יעתיק את מקומו להר ציון, כי הקדוש ברוך הוא, בתוכנית שלו זה להתפרע מהם. ולכן אני לא ידעתי שזה איזשהו מקור, אבל מצאו לי מקור מתוך דבריו של רבי נתן אייבשיץ. מלבד זאת, אחד מהאנשים שכן האזין להרצאה הקודמת, התקשר אליי חסיד חב"ד, שאמר לי שכתוב בליקוטי ההלכות, רבי נתן כותב, בהלכות בית כנסת, בהלכה י"ב, כותב שאנשים, ישנם אנשים שמתקראים, הוא כותב את זה ברמז, FM, הם אנשים מאוד רשעים, ואוי לו למי שיחיה בדורם וכולי, והוא כותב שם מעריך מאוד, הוא ממשיך ואומר עם אנשי דור הפלגה. ה-FM זה בעצם, הוא התכוון לומר, בלשון לועזי, זה פרי מייסון, הבנים החופשים. מעניין שיש לזה מקורות גם בדברי רבי נתן, בהלכות בית הכנסת. כן, ואנחנו רואים שכשמסתכלים מתוך נקודת המבט של גדולי ישראל מדורות קודמים על התקופה שלנו, אז רואים דברים בתקופה שלנו יותר משאנחנו יכולים לראות. כי כוח הראייה שלהם הוא כוח רוחני, הם יכולים לראות קדימה, לא אל תוך השטחיות שאנחנו רואים, אלא תוך העומק המסתורים של התקופה שלנו. התורה אומר בפרשת ויתחנן, בספר דברים, היא מזהירה, כן, פן תישא, פרשת ויתחנן, פסוק י"ט, כן? פרק ד' פסוק י"ט. ופן תישא עיניך השמיימה, וראית את השמש ואת הירח ואת הכוכבים, כל צבא השמיים, ונידחת והשתחווית להם, ועבדתם אשר חלק השם אלוהיך אותם לכל העמים תחת כל השמיים. ואתכם לקח אדוני ויוצא אתכם מכור הברזל ממצרים להיות לו לעם נחלה כיום הזה. אז הקדוש ברוך הוא כאן מזהיר אותנו, תישא השמיים, עיניך השמיים, ראית את השמש ואת הירח ואת הכוכבים, כל צבא השמיים, ונידחת והשתחווית להם. אסור לנו לעבוד את הכוכבים ואת המזלות, או לסגוד להם, או יותר מזה, אפילו לא נוטות השמיים, אל תחתו. אלא הגויים נמה יחתו, כן? אבל אתם, אל תחתו, כך אומרת התורה. למעשה, אני רוצה לפתוח בדבר אולי קצת מזעזע, אבל כן קשור לימים הבאים, שבעצם נושא שמדובר מאוד מאוד בעולם. מדברים על הנושא של המטאור? בדיוק. לפני בערך 50 שנה, היה שהוא מאמר בעיתון, עיתון מפורסם, עיתון יוקרתי למדע, שנקרא Planet X. Planet X. גם ידוע בשם נברו. הם למעשה גילו, המאפיה העולמית, כן, גילתה, או מדענים בכלל גילו, אבל מי ששם לב לזה זה יותר אנשי הרשע של העולם, שלפי הנתונים הכוכב הזה עומד מאוד מאוד להתקרב לכדור הארץ, הוא הגיע מאוד מאוד קרוב לכדור הארץ, הוא ישפיע לא רק פיזית על כדור הארץ, אלא גם מנטלית הוא ישפיע על האנשים, על הפסיכולוגיה של האנשים, על ההתנהגות של בני האדם.
אנשים ייכנסו גם לפאניקה, לבהלה, היסטריה, וזה ישפיע על, על ההתנהגות של בני אדם. הוא עתיד לעבור מאוד קרוב לכדור הארץ, הוא לא יפגע בכדור הארץ, אבל כשהם דיברו על זה, הם יודעים שכ-50 בין הלערך הוא אמור לפגע, אבל לא ידעו בדיוק את הזמן, את הזמן המדויק. אלא מה, שכרגע מדברים על זמן יותר מדויק, מדברים על התקופה המאוד קרובה של החודשים הקרובים. הם משערים שאולי מדובר על מרץ 26, כן, 26 במרץ, אבל זאת השערה בלבד. האוטיסטים התחילו לדבר על זה, ואנחנו כרגע מבחינת התקופה, הם מחשיבים את זה כאילו כבר הגענו לתקופה הזו. מה שרוצה לומר זה שיש שיתוף פעולה בין הוותיקן לבין נאסא. הוותיקן, כמו שאמרתי, הם מבצעים, נאסא זה בעצם השלוחה המדעית של המאפיה העולמית, שמי שעומד בראש הכל זה הוותיקן, ויש להם טלסקופ ענק, עם עדשה בקוטר של 8 מטר, שהם כבר מאז מתצפתים ומחכים לראות את הכוכב הזה מתקרב לכדור הארץ. מה העניין של הכוכב הזה? עוד נאסא והוותיקן, עוד נאסא זה ביחד. באמת אף פעם לא היה מובן לי, אני ראיתי את הטלסקופים של הוותיקן, שנמצא מעל הגגות, הם כל הזמן הכמרים מתצפתים לשמיים. ואני הבנתי שהם מתצפתים כי הם מבינים שבאמת, הם מבינים שהמשיח מבחינתם, או הגואל מבחינתם, הוא לא בן אנוש, אלא הוא יצור מהחלל החיצון. ככה הם מבינים את הדברים. ולכן הם מתצפתים כל הזמן, והוא גם לא יבוא בדמות אדם, אלא בדמות יצור מהחלל החיצון. החיצונים, בקיצור, הם מבינים, הם מתבוננים על השמיים, כי הם רוצים לראות התגשמות של חיצונים שיגיעו, וציוויליזציה אחרת שתגיע, ואיתה יגיע אותו גואל שהם טוענים שזה יצור מהחלל החיצון. הדברים מתאימים לנאסא, כי הם אתאיסטים, הם לא מאמינים באלוקים. אם אלה הם מחפשים את אותה תיאולוגיה עתיקה של הוותיקן והאמונה בגואל וכו', אבל בצורה יותר מטריאלית, גשמית. אז הם לוקחים את האגדות העתיקות הללו ומנסים להלביש אותם, לקרום אור וגידים בצורה יותר מטריאלית, יותר גשמית. כמו שאמרתי, העדשה הזאת בעלת קוטר של 8 מטר, כל זה התחיל לפני כ-30 שנה. הם התחילו לחקור את זה. והם קראו לטלסקופ הזה בשם מאוד מאוד מוזר. אתה רוצה לדעת איזה שם הם קראו לו? לוציפר. לוציפר זה השם של השטן, הם בחרו את הטלסקופ הזה, הם כינו אותו בשם לוציפר, והמטרה היא באמת לעקוב אחרי אותו כוכב שביט. מה המטרה, מה העניין? העניין הוא כזה שהם טוענים שמאוד מאוד יכול להיות, זאת אומרת, שכאשר הכוכב הזה יגיע מאוד קרוב לכדור הארץ, מעבר להשפעה הפסיכולוגית ולחרדה שהוא ייצור, הוא לא יפגע בכדור הארץ, אבל יש לו שובל מאוד מאוד ארוך של כמה מיליוני קילומטרים, והשובל, האש שלו, הוא מלא מטאוריטים, והם טוענים שכדור הארץ ייכנס לתוך השובל שלו, כן? לתוך שביל האש שמאחורי כוכב השביט, והמון מטאוריטים יפגעו בכדור הארץ, וכדור הארץ יחטוף ויחטוף ויחטוף ממטרים נוראים של מבול של אש שפשוט יפקוד את כדור הארץ. אותה חבורת רשעים, שמדבר עליהם, זה סדר עולמי חדש, רואים ממש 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 בכוכב השביט ובהתקרבות שלו לכדור הארץ את נקודת המפנה שבה נכנס הסדר העולמי החדש לתוקפו. הם בעצם כאתאיסטים מסתכלים רק על הכוכבים ורק על המזלות, הם מאמינים רק בטבע, ולכן מבחינתם אין מפת שמיים יותר מתאימה לעידן חדש מכוכב השביט שמתקרב כל כך קרוב לכדור הארץ, וכשכדור הארץ הולך לחטוף את כל הממטרים האלה של המטאוריטים. לכן מה עשו אותם
מה עושה הסדר העולמי החדש? אנחנו, יש עדויות לכך, אפשר, בעולם כבר יודעים על זה. וזה התפרסם בכל מיני מקומות, גם ברוטר, גם בניו יורק טיימס, בכל מיני מקומות, ה-CIA העתיק את מקומו, הוא העתיק את המטה המרכזי שלו, והעביר אותו לדנבר קולורדו. גם המטה של חיל הים האמריקאי העביר אותו מהחוף לתוך פנים היבשת, וגם הבנק של הפדרל ריזרב, שמקום הדפסת הכסף, העבירו את הסניף מניו יורק לטקסס. למה ניו יורק? כי ניו יורק, מבחינתם, זה מדינות חוף, כל החוף המזרחי והחוף המערבי, הם מעריכים שזה יוצף בגלל בגלל המטאוריטים, שיבשה תהפוך להיות יבשה תהפוך להיות ים, והים יהפוך להיות יבשה, ומה שהולך להיות כאן כדור הארץ זה קטסטרופה אחת גדולה. אז מה הם עושים? למה הם עוזבים בדיוק את ערי החוף? הם גם למעשה מתרחקים לפחות 160 קילומטר, או מייל, הייתי אומר יותר נכון, מערי החוף, לפי הערכה שלהם. חיל הים האמריקאי כבר תכנן, כבר בשנת 2005, איך תראה המפה אחרי שהמטאוריטים הללו יפגעו בכדור הארץ, איזה שינוי דרמטי יהיה, ואיך תראה המפה. זה בכלל טוענים של ניו יורק תושמד, ולוס אנג'לס יושמד, ובכלל... ולכן מה הם עשו? יש להם ערים מתחת לאדמה, בונקרים מתחת לאדמה, והפתחים של הבונקרים הללו נמצאים במרכז היבשת, יותר באזורים של טקסס, יותר באזורים של, כן, המידווסט, כן? כמה שיותר רחוק מהים, כמה שיותר רחוק מהים. דנבר, קולורדו, מידווסט, מרכז היבשת, ושם יש להם פתחים לכיוון ערים שלמות שנמצאים מתחת לקרקע. הם בטוחים, אגב, הם כבר בשנת 2005 התחילו להעביר את האנשים שלהם, אז אני אקריא לך לרגע מה כותבים האוטיסטים. אני בכוונה מתייחס למה שהם כותבים, כי משום מה עד עכשיו ראיתי שהם מדייקים במה שהם אומרים, מבחינת המחקרים שאני עשיתי, והם רואים את הדברים בצפייה, לא בדרכי מחקר, זה אוטיסטים, אבל פשוט מה שהם, עד עכשיו יכולתי לאמת כל מה שהם אומרים. והנה עכשיו, בתקשור עם דניאל בירושלים, תדבב בטבע, תפשיניים וו, 27-12, אז הוא כותב ככה, כבר לפני 30 שנה התחילו להכין את המקומות ששם הם יוכלו להציל את עצמם, ואחר כך לצאת ולהמשיך את החיים. הם התחילו לבנות בונקרים ענקיים מתחת לכל ארצות הברית עם כבישים שמסעיות ענקיות, טריילרים, יכולים לנסוע שם, בשני הכיוונים. הם כבר נוסעים שם להביא ציוד, אוכל וכל מה שהם צריכים. ויש בכל ארצות הברית מרכזים כאלה, וזה מקום שהם יכולים להיכנס לשם לכמה שנים, לאכול פיצה, לשחות בבריכות שחייה, לראות סרטים, ליהנות מהחיים. כאשר בחוץ כל העם סובל מאוד, הם כאילו מבינים שמה שהולך לקרוא זה שיחיה על פני כדור הארץ, יחטוף מטאוריטים, אגבי מטאוריטים, אגבי מטאוריטים, והחיים על פני כדור הארץ. בעצם, אם לו יצויר שזה מה שהולך לקרוא, והם, מבחינתם זה ודאי, אז הם יוכלו להיפטר מתשע עשיריות, 90% מכלל בני אדם בעולם, לפי החשבון שלהם, ולכן הנזק יהיה כל כך רב, זה יעשה להם את העבודה בדרך טבע. וכך הם רואים את זה. הם לא רוצים לגלות את זה לציבור, הם לא רצו לגלות את זה, זה היה סוד. הם התחילו לעמוד על זה, הם עשו מחקרים ובדקו את הדברים, בלי לגלות את זה לציבור, כדי שהם פוחדים שברגע הקריטי, כשהם יצטרכו להיכנס לבונקרים, אם האוכלוסייה תדע, אז הם יתנגדו לכניסה שלהם. בסגירת הדלתות שלהם, או ינסו להוציא אותם מהבונקרים, או להיכנס במקומם לבונקרים, לכן הם רוצים לעשות הכל, הכל, הכל,
בצורה שקטה, להיכנס בשקט, ואפילו ליצור מצב שבו יש איזה ממש מפולת כלכלית, או שיש איזה פתאום בעיה של דעש, או כל מיני כאלה דברים, ואז כל האנושות תהיה מוסך הדעת, והם יוכלו להיכנס לבונקרים שלהם. זה מין פעולת הסחה. ארצות הברית עזרה לרוסיה לבנות בונקרים, זאת אומרת, יש גם ברוסיה בונקרים כאלה, ובסין לקחו הר שלם ועשו שם בונקר ענק, יש להם שם מטוסים, אוניות מלחמה, כל מה שצריך למלחמה גדולה אמיתית. גם באירופה ובכל העולם מתכוננים. זאת אומרת, שימו לב, הנקודה היא שמדובר על אותו כוכב שם ניברו, שבעצם הם רואים בזה נקודת מפנה קוסמית, תחילת העידן החדש. הם מצפים שמה שיקרה זה שהטבע יעשה להם את העבודה, אבל אם הטבע לא יעשה את העבודה, זאת אומרת, אם באמת זה לא יקרה ולא תדולה לאוכלוסיית העולם, הם ישלימו כבר את העבודה, יש להם כבר את התוכניות איך לעשות את זה. איך עם מחנות ריכוז וכו'. אלא מה? שכבר כאשר יתחילו מטאוריטים להתרחש, יש להם את האידיוטים השימושיים שלהם, שהם לא הולכים להתעצל, הם בכלל לא יודעים מה קורה, הם רק מבצעים פקודות. הם כביכול יכניסו את האנשים לתוך המחנות, כדי כביכול לעזור להם, לתוך זה יהפוך להיות מרשל לא, כאילו משטר צבאי בארצות הברית. וכך הם רואים את התסריט, כשהם בעצמם נמתים מהשטח ונכנסים לתוך הערים שלהם מתחת לפני האדמה. בוא נסביר גם, אם הבנתי נכון, אז בערים האלה יש בעצם את הכל, יש בריכות שחייה, יש מגרשי טניס, בעצם מה שיש בחוץ יש גם בערים האלה. כן, כן, הם בנו הכל כדי לחיות כמה שנים טובות. המטרה שלהם היא לא... היא טוב להם שהטבע יעשה להם את העבודה, כדי לא להשתמש בנשק אטומי, היא לא לזהם את הסביבה, על ידי קרינה רדיואקטיבית, כדי שהם יוכלו אחר כך לנחול לארץ, הם יצאו מהמחבוש להם אחר כך, והמשיכו את החיים כרגיל, אחרי ש-90% מאוכלוסיית העולם כבר נהרגה. אנחנו, אני אומר ככה, בתסריט כזה של... משום מה, אני, ממה שאני רואה, האוטיסטים נוטים לקבל, דבר ראשון זה, צריך לדעת דבר אחד, זאת התוכנית של הרשעים, זאת האמונה שלהם, כי הם הולכים לפי העבודות אלילים של המאיה, לפי האסטרולוגיה, לפי הכוכבים, לכן זה באופן ודאי השקפת עולמם. לא אמרתי שזה אמת, אמרתי שזוהי בוודאות השקפת עולמם. ולכן הם מתכוננים ונערכים לזה. אגב, מה שקורה זה שהיות שהם נערכים לזה, הם כן בנו בונקרים. הם כן כבר דילגו עם המשפחות שלהם קרוב ממש לפתחים של הבונקרים, כי הם לא בדיוק יודעים מתי זה הולך לקרות, אז כדי לתת התראה של לפחות שבוע, וכדי שהמשפחות שלהם, וכדי ה-CIA וכל האליטות ייכנסו לתוך הבונקרים, אז הם כבר דילגו אותם למרכז היבשת, כמו שאמרתי, הפדרל ריזרב, שזה מקום הדפסת הכסף, שכל המיליונרים, הטייקונים כבר הגיעו והעבירו את הסניף שלהם לטקסס, וכך למעשה, הם עזבו את המקומות הרגילים שלהם, כי הם מתחילים להבין כבר עכשיו שהדברים הולכים להתרחש. בעצם אנחנו בעצם מדברים שאנשים יבינו, על השירים של העולם, כל השירים הגדולים, כל הבנקאים, כל בעלי הרכוש, כל אלה שקשורים לממשלה, כל אלה מחוברים ביחד, בעצם זה הכוונה. דיברנו על הבילדרברג, שזה בעצם ה-120 פוליטיקאים החשובים ביותר בעולם של המאפיה, דיברנו על ה-CFR, שזה 4,200 אנשי תקשורת ויחסי ציבור, public relations של המאפיה, שנמצאים ב-5th Avenue, Upper East Side, מנהטן. דיברנו על ה-Wall Street, שזה הבנקאים של המאפיה, רוטשילד, רוקפלר, מורגן, וכל המשפחות העשירות האחרות. דיברנו על האילומינטי, על הוותיקן, על המלכות הבריטית, על המנהיגים של האומות המאוחדות,
הם, כל האנשים האלה, בעצם כבר מכינים את עצמם, פדרל ריזרב, בוהמיאן גרוב, המועדון של המאפיה בארצות הברית. כל האנשים האלה כבר דילגו עם המשפחות שלהם ולפתחים של הבונקרים, והם כבר מכינים את עצמם לקראת העניין הזה. מה קוראים לצבא שלנו? הצבא ישתף פעולה מצב כזה שהצבא עצמו ירצה להיכנס בכוח למקומות האלה כדי להימלא. לא שמעתי שום דבר, כי אתה נשמע קצת עמום, אני לא שמעתי אותך. אמרתי, השאלה מה הצבא יעשה באותו זמן, האם הם ינסו להיכנס בכוח למקומות האלה כדי להימלט, או שהם ישרתו אותם? זה בדיוק הנקודה, שהם לא מגלים את התוכניות שלהם, המטרה שלהם היא להימלט לתוך הבונקרים, בשקט בשקט, מבלי שאף אחד יתנגד להם, כדי לסגור את הדלתות, ובעצם הם מפעילים את ה-Federal Reserve, את מה שנקרא האידיוטים השימושיים, שיכניסו לתוך מחנות הריכוז, את האנשים כביכול כדי לעזור להם, אבל בעצם במטרה לדלת את האוכלוסייה. כביכול לעזור להם, כן? זה יראה כאילו עזרה. אני גם רוצה, הם תמיד מציגים את זה כאילו עזרה. בוא נזכור לרגע מה עשה היטלר, הוא עושה בדיוק את אותו דבר, עם אח שלו שם זכרו. הם פשוט העלו לרכבות את היהודים ואמרו להם, אתם הולכים למחנה עבודה, אתם הולכים לעתיד טוב יותר. זאת שיטה שעבדה, שיטה שהוכיחה את עצמה. להונות את הציבור, לומר להם שמניידים אותם למקום טוב יותר, לקראת עתיד טוב יותר. כך בעצם הם גם מתכננים לעשות הלאה, אם זו שיטה שעבדה, אז למה להשתמש בה שוב פעם? אלא מה שאותם אנשים שגם כן שותפים למרשל לא, הם בעצם, כמו שאמרתי, זה שוטרים, זה אנשי צבא, זה מוציאה אג'נדה מהכוח אל הפועל. הם לא בדיוק מכתיבי האג'נדה, הם לא בדיוק האנשי ההון והשלטון שהם מתחבים שם ונמלטים להם. הם יתנו להם לעשות את העבודה השחורה, וכביכול לעזור, כשהמטרה הברורה, הם כבר נתנו הוראות מה לעשות הלאה במחנות. המטרה היא לדלל את האנושות ב-90%, כך או כך. או שהטבע יעשה את זה וידלל את שניהם יחדיו, או שאם לא, אז פשוט מאוד, גם את אנשי המרשל לא, וגם את האוכלוסייה, אתה שומע אותי? כן, אנחנו שומעים. כשאנשי המאפיה בעצם התחבו להם, את מחקו חיים שלהם. אז הוא כותב ככה, ועכשיו, מה עומד להיות לפי החישובים? הנבירו, שזה בעצם אותו כוכב שביט, זה צריך לבוא במהירות מאוד גבוהה, גודלו פי 5 מגודלו של כדור הארץ, מאחוריו זנב ארוך מאוד, מיליוני קילומטרים, של מטאוריטים בכל מיני גדלים שונים, בזמן קצר מאוד הכוכב הזה יעבור אותנו, ויעשה הרבה נזק, אבל הוא יעבור אותנו. כלומר, הוא יעבור לידינו במסלול שבין השמש לכדור הארץ. הוא לא יתנגש איתנו בעזרת השם. וזה יגרום לנו לחושך, ליקוי חמה, בדיוק כמו שכתוב בצפניה א', כן, יום, כן, יום שהוא לא יום ולא לילה, וכאשר לעת ערב יהיה אור, זה עוד יום אחר, שיהיו ימי חושך. וכאשר זה יעבור אותנו, אז כדור הארץ יעבור בתוך הזנב שלו. אנחנו נכנסים לתוך הזנב של כוכב השביט, וזה יגרום לתופעות כמו שכתוב בתהילים, כן? הימים התרוקנו וכל העולם משתנה, רוב ארצות הברית תהיה מתחת למים, איפה שהיה ים תהיה יבשה, ואיפה שהייתה יבשה יהיה ים. יש מפה. שנייה, בוא נעצור פה. מה, אז בעצם הדברים האלה אמור מתרחש מאוד בקרוב. יהודי ארצות הברית יודעים על זה? זה בדיוק העניין, אני אומר, ריבונו של עולם, מה, יש לנו פה הבטחה גמורה שהקדוש ברוך הוא מבטיח לנו שארץ ישראל היא תיבת נוח, היא תנה מבול של אש שעתיד להיות באחרית הימים. זו תיבת נוח. אנחנו רואים אפילו שמדענים, נאסא, צופה מבול של אש, באופן טבעי, על ידי ממטרים של מטאוריטים שעומדים למוטט את ארצות הברית. אנחנו רואים שאפילו המנהיגות בארצות הברית כבר מתכננת את הבריחה שלה לתוך הבונקרים. אז ריבונו של עולם, איפה יהדות ארצות הברית? מי יעורר את התודעה של האנשים הללו? יהודים, הקדוש ברוך הוא מבטיח לכם, הבטחה גמורה על ידי נביאיו, עבדיו,
בתנך, ומסביר לנו שכל האנושות עומדת על סף הכחדה של שלושת רבעי עולם, ואנחנו פה, בארץ הקודש, פה אנחנו נשרוד. אגב, לפי התסריט הזה, לו יצויר שזה מה שיקרה, אז ברור לנו שכשהם יצאו מהבונקר, הם יראו את העם היהודי פה בישראל שורד. לכן הכוונות שלהם והרצונות שלהם יהיו לבוא לפה, ובעצם לנסות להשתלט פה. כי הם יראו, הם יבינו לבד כבר מה קורה פה. היהודים, פה יש משהו מעל הטבע. הנקודה היא שאני הייתי רוצה לומר, שמה שאומרים כאן האוטיסטים, אומרים כאן דברים, הייתי אומר, שקשורים לעתיד המאוד מאוד קרוב, זה לא, זה קצר יחסית, אז אם הם משערים היום שזה מרץ 26, נגיד שזה לא מרץ 26, נגיד שזה עוד חודש, אז יוצא בדיוק פסח, יוצא בתאריך העברי, לפי החשבונות שלהם, תזיין באדר ב', שזה שבת פרשת צו, יומיים אחרי פורים. למעשה, נגיד שהם מפספסים, אנחנו כבר מתקרבים לניסן, בניסן נגלו, בניסן עתידים להיגאל, יכול להיות שהם מפספסים? כן, בהחלט יכול להיות, הם בעצמם לא בטוחים כל כך, לכן הם גם מבקשים להעתיק את מקומם של כל המשפחות האריסטוקרטיות הללו, האליטיסטיות הללו, ממש קרוב אל פתח הבונקרים, כי הם לא יודעים. אז זה בהחלט יכול לזוז לכיוון ניסן, ואנחנו יודעים שבניסן צריך להיות איזשהו גילוי, כי בניסן יגלו, בניסן צריכים להיגאל. איזשהו התחלת בגאולה לבשנת תשעיניים ואף, כלשהו, סימן כלשהו, להתחלת הגאולה, או לפחות לתחילת המאורעות של מלחמת עולם שלישית, או של שינוי עולם, סדרי עולם, בצורה כזאת או אחרת. אנחנו רואים שאפילו נאסה, אנשי מדע טוענים לשינויים השנה. שינויים בטווח קצר, לא טווח ארוך. אז ריבונו של עולם, אנחנו היהודים שמצפים לביאת משיח צדקנו, מצפים לפי החישובים שלנו שנת תשע"ו, ולפי כל גדולי ישראל, וחפץ חיים, והגר"א, ובעל התניא, אז אנחנו לפחות צריכים להתעורר, להבין שיש לנו פה שמאורעות הגאולה עתידים להתחיל. כמובן שאני התחלתי והקדמתי מאותות השמיים, אל תחתו. אנחנו לא אמורים לפחד מאותות השמיים. אנחנו אמורים להבין דבר אחד, דרך כוכב מיעקב, אנחנו מעל הכוכבים, אנחנו מעל המזלות, אבל איפה? כשעושים רצון השם, כשבאים לחצרות בית השם, כשעושים רצון השם, כשחוזרים בתשובה, כשנכנסים לתוך התיבה, איך אומר אדיר במרום? הוא פותח, הרמח"ל פותח, הוא כותב שרבי שמעון בר יוחאי, הוא בספר הזוהר בעצם בנה תיבה. התיבה זה האותיות והמילים והתיבות של ספר הזוהר, שבאי ספרה יפקו מן גלותה ברחמים, שבספר הזה, ספר הזוהר, יצאו עם ישראל, יגאלו ברחמים. וכל מי שנכנס לתיבת נוח של ארץ ישראל, של תורת רשב"י הקדוש, אז מילא הוא זוכה להיכנס לתוך תיבת נוח, לפני ולפני, בגוף ונשמה. וזה הרעיון של לנסות להבין איך להינצל באחרית הימים, המבול של שלבים, גם בפנימיות. את נשמת הדברים, השכינה עוזבת את הגלות, אז מה שהולך לפה זה קטסטרופות. הטבע, הם צופים שיטפונות בגובה של 100 מטר גובה, שיציפו את החופים עד לכמעט 150 מייל אל תוך היבשת, כך שזה ימחק ממש את כל החוף המזרחי וכל החוף המערבי. הם בורחים למרכז היבשת, הם כבר בנו את הדברים בצורה, אחרי מחקרים, בצורה כזאת שהפתחים לבונקרים יהיו ממרכז היבשת. עכשיו, כשאנחנו רואים את זה, כן, אנחנו חוזרים חזרה לעניין של מה העניין פה, שהיהודים שנמצאים שם, אם הם לא חוזרים בתשובה הבאים לארץ ישראל, בעצם הם יהיו חלק מאלה שנפגעים, זה העניין כמו שמצרים יצאו חמושים? כן, פשוט מאוד. אנחנו ראינו מה קרה בגרמניה,
ראינו הרבה אנשים ש בוא אני אומר את זה בצורה הכי פשוטה. ארץ ישראל היא ארץ הקודש. מה זה אומר שהיא ארץ הקודש? שמה המאורעות פה באחרית הימים יהיו מופקעים מטבע. כשבעצם מדברים על כל העולם שהוא לא מופקע מטבע, אלא הוא נתון לשליטת הטבע. זה המשמעות של שער השמיים. זה המשמעות שעיני השם אלוקיך בא מראשית השנה ודחית השנה. מה הפשט? שבעצם כל מה שמתחולל פה, גם אם זה לא נראה לנו תמיד בעין, אבל הכל פה ניסי, וכל הטבע הוא אשליה לחלוטין. הקדוש ברוך הוא, כל הדר בחוץ על הארץ דומה כמי שאין לו אלוהה, מה הפשט? כמו שבעצם הקדוש ברוך הוא הניח למלאכים, לשרי האומות לשלוט בחוץ על הארץ. הוא שולט, אבל הוא שולט בצורה עקיפה דרך שרי האומות, הוא נותן להם את ה... את ה, את ה שהם בעצם בעצמם שולטים על ידי מלאך, כאשר בארץ ישראל זה נשלט על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. לכן גם אברהם אבינו בספר הזוהר, כשהוא בא לחקור, הקדוש ברוך הוא הולך לך מארצך, מארצך מבית אביך, אל הארץ אשר אראך, הזוהר מספר שאברהם אבינו עמד על טיבן של כל הארצות ברוחני, הוא הגיע למסקנה איזה מלאך שולט על כל חבל ארץ וחבל ארץ. כשהוא בא לחקור את ארץ ישראל, הוא עמד נדהם, הוא עמד המום, הוא לא מצליח לעמוד על סודה של הארץ הזאת, כי הוא לא מצליח למצוא את המלאך ששולט. והקדוש ברוך הוא אומר לו, הולך לך, הוא הבין שיש פה משהו הרבה מעבר. עד שהוא פשוט הגיע למסקנה, שבסופו של דבר, רק הקדוש ברוך הוא שולט על ארץ ישראל. הוא לא סתם, הקדוש ברוך הוא נתן לו את ההבטחה על ארץ ישראל, מכיוון שאברהם אבינו חשק בחבל ארץ שהוא מופקע מטבע, מופקע מכל המערכת הכוכבים, מכל המערכת המזלות, הוא היה אסטרולוגין, היה תלוי לו לצווארו, וכל מלכי אומות העולם היו באים לאברהם אבינו, שהוא האסטרולוג הגדול ביותר. אבל אברהם אבינו גם זה, היה זה שגילה את האלוקים, גילה את האל-טבעי, הוא גם גילה את חבל הארץ, שהקדוש ברוך הוא, שהאלוקים שולט עליה בצורה ישירה, ושהיא שער השמיים. הקדוש ברוך הוא בא ומראה לו, שהוא מנסה לעמוד על טיבן של כל הארצות, והוא מצליח לעמוד על טיבן, והוא לא מצליח לעמוד על טיבן של ארץ ישראל, הוא לא רוצה להתקרב לשם. וכשהקדוש ברוך הוא בא ואומר לו, לך לך, אני רוצה לך לבית אביך, אלא ארץ אשר אראך, הוא בא לקח אותו לאותה ארץ שהוא לא מצליח לפענח את סודה, כדי לגלות לו את סודה, הוא מגלה לו את סודה, שבעצם כאן הקדוש ברוך הוא שולט בטריטוריה הזאת, הוא שולט בצורה ישירה, מופקעת מכל טבע. לכן, פה זה בעצם אותה תיבת נוח ששער השמיים, שבעצם כאן, למטרים האלה, כל המבול של אש, של אותם מטאוריטים, או אותם מאורעות של אחרית הימים, לא יפגעו. כמו שאמרתי, החרדה אולי תהיה גדולה, אבל החרדה, התכלית שלה היא לברר אותנו. תהיה פה חרדה גדולה, כדי שאנחנו לא נפחד, אלא ננצח את הפחד על ידי אמונה וביטחון, נמיר את הפחד, את החרדה באמונה וביטחון, גם ונבטח בהשם. כן, גם כי אנחנו בגלל ישראל מוות לא תמידי. בצורה על-טבעית, ומי שלא יפעל בצורה על-טבעית, אלא ילך בדרכי טבע, כאן החרדה או הפחד יביא אותו החוצה, מחוצה לארץ ישראל, הוא יתברר החוצה, ישר אל המחנות, ישר אל הצרות, והדברים יהיו בדיוק הפוכים מההיגיון. עכשיו, השאלה פה בנושא, בלי קשר לעניין, כאילו שברור שקשור לעניין, אבל אין פה עניין מסוים של להחזיר את המצב לכבראשית. אם נסתכל על האטלס, נראה בעצם שיש חיבור בין כל היבשות, והים מכסה בין כל ההפרדה. אם ירדו מהתיאורים בצורה שמדובר עליה, והים יעלה, יש סיכוי שבעצם כל היבשות יתחברו, כמו שהיה לפני ששמע בריאת העולם בעצם, לפני המבול. יפה, אמרת, יש כאן סוד גדול בעניין, אני רציתי לגוע בו אחר כך, אבל אם הקדמת, אז בוא נדבר על זה. ידוע שספר הזוהר כותב שיבשת בראשית הייתה אחת. יקבוע מים על מקום אחד ותראה היבשה, יבשת בראשית אחת הייתה. אלא מה? שבתקופת המבול כתוב חצב עמודי השבעה, הקדוש ברוך הוא הביא, לקח קימה וכסיל והביא מבול לעולם,
וכך על ידי ההתפרצויות של גייזרים ועל ידי כל מיני תופעות טבע שהתרחשו פה מכדור הארץ, נוצרו שבע יבשות. אגב, לפי תיאוריית וגנר בשנת 1924, אז תיאוריית טנא היבשות, כל היבשות הן פאזל אחד גדול. אפשר ליצור פאזל שלם של כל היבשות, ממש זה מתחבר. יותר מזה, גם הצמחייה וגם השכבות הגיאולוגיות בין אפריקה לארצות הברית, בין אירופה ואפריקה, הכל מתחבר. יש רק מקום אחד שהוא לא מתחבר. המקום האחד שהוא לא מתחבר הוא מקום לא טבעי שקיים בעולם, וזה רומא, זה כרך שעלה מן המצולות. כאשר נסע שלמה בת פרעה, נעץ גבריאל קנה בים, והקים כרך של רומי, ועמדנו זה אותם הקודמת של עתיד לבוא, מיכאל המלאך יוציא את הקנה, ועתיד הרומי לשקוע במצולות, כי קרתא מרדתא נוקבא דסיתרא אחרא, כך כותב רבי משה דוד וואלי, שהיא בעצם עיר המרידה, הנוקבא דסיתרא אחרא, מלכות דסיתרא אחרא, שזה בעצם רומא והוותיקה. היא נמצאת בצורה לא טבעית בעולם, עיר השדים, והיא אמורה לשקוע חזרה במצולות ולחזור לאן שהיא. כל פנים, יבשת בראשית אחת הייתה. הנקודה היא שהשואה הראשונה בעולם הייתה הגירוש של האדם הראשון מגן עדן. השואה השנייה הייתה בדור אנוש, ששלושת רבעי עולם צף. השואה השלישית זה המבול. המבול שהציף את כל העולם, בעצם למעשה מה שקרה זה שהוא גם, יש מחלוקת בין רבי יהושע לרבי אליעזר. בכל מהלכה, בשס. ההפרשים בין רבי יהושע לרבי אליעזר זה הפרשים של חצי שנה. למשל, כשרבי יהושע, רבי יהושע ורבי אליעזר חולקים, מתי נכנס נוח לטבע? האם הוא נכנס בי"ז בחשוון, או האם הוא נכנס בי"ז באייר? למה? כי זה החודש השני. השאלה היא חודש שני לאן? לניסן, או חודש שני לתשרי? אולי על איזה חודש מדובר. הם נחלקים גם כן לגבי היציאה של נוח מהטבע. בדיוק באותה צורה, גם כן בהפרשים של חצי שנה. הם נחלקים גם כן לגבי בריאת העולם. מר אמר חד ומר אמר חד. אחד אומר בתשרי נברא העולם, בניסן נברא העולם. ההפרשים ביניהם הם תמיד הפרשים של חצי שנה. האמת היא פשוטה, שאם באמת היינו לוקחים את כדור הארץ, שהוא מסתובב לכיוון אחד, לכיוון, נגד כיוון השעון, ופתאום נהפוך אותו 180 מעלות, הוא מסתובב עם כיוון השעון. עכשיו, כדור הארץ בתקופת המבול, מה שקרה לו, שהוא התהפך. הוא לא התהפך רק 180 מעלות, התהפך 180 מעלות ועוד 23 מעלות. כך נוצרו ארבע עונות בשנה, קיץ, חורף, סתיו, אביב, כן, כמו שכתוב בספר בראשית. יום ולילה, קיץ וחורף, יום ולילה ישבוטו. הקדוש ברוך הוא ראה שבני אדם חוטאים, אז הוא פשוט השמיט את הקרקע. מה שקרה זה שהם היו זורעים, אומר המלבים, היו זורעים פעם ב-40 שנה, וקוצרים כל ה-40 שנה. יבשת בראשית הייתה אחת, הייתה רק עונה אחת, אביב, לפני המבול, ותוחלת החיים הייתה 900 שנה, 1,000 שנה. פשוט כשאדם החליט שהוא אדון הארץ, הקדוש ברוך הוא רצה לערער לו, להשמיט את הקרקע מתחת לרגליו, ולתת לו חילופי עונות בשנה, ובצורה תמידית, כדי שהוא לא ירגיש הבעל הבית, והוא בעצם גרם לתן היבשות, לפצלות היבשות. וכך למעשה, אנחנו מוצאים את עצמנו אחרי המבול, כשכדור הארץ כולו עובר 180 מעלות ועוד 23 מעלות, ויש ארבע עונות בשנה. ויש, אגב, המדענים היום טוענים גם כן שיש ראיות לזה, שיש סחף שמראה שכדור הארץ התהפך באיזושהי תקופה.
שהכותב הצפוני הפך להיות הכותב הדרומי, והכותב הדרומי הפך להיות הכותב הצפוני. ומה שהולך לקרוא, לעתיד לבוא, כדי להחזיר חזרה חדש ימינו כקדם, אנחנו נצטרך לעבור חזרה תיקון, כמו בתקופת המבול, אנחנו צריך להחזיר חזרה כדי להגיע לגן עדן מקדם, צריך לעבור את אותם שלבים, אבל הפוך, צורה הפוכה. לכן בעצם, יש פה את סוד המבול, מה שנקרא, אלא מה? שהמבול, הכי טעמים, לא יהיה מבול של מים, הוא יהיה מבול של אש. המבול הזה של אש, התרחש, כמו שהקדוש ברוך הוא עושה את זה, זה לא... אני רוצה להקריא לך מה שכתב דניאל, הוא כותב ככה. אוקיי, אבא, יש לי מסר מאוד מאוד חשוב, אולי המסר הכי חשוב שאני העברתי אי פעם. אני קצת מתרגש. אבא, אני רוצה להגיד את זה, נכון, שיבינו לקראת מה אנחנו הולכים. שיבינו שהעיקר פה זה ביטחון בהשם, לא לפחד. יש לנו אך ורק ביטחון בהשם. לפני שאני אתחיל לספר, אני גם רוצה לומר שכל מה שכל המיני מומחים מצאו שעומד להיות, זה מהקדוש ברוך הוא. ואם זה הכל מהקדוש ברוך הוא, זה סימן שאין לנו מה לפחד. זה אבא שלנו, כי הקדוש ברוך הוא עושה הכל רק לטובתנו, לטובת עם ישראל. כן, אבל יש, זה, פה, לא. אבל יש פה דבר אחד לפחד, זה לקרובים שכל אחד יש לו בחוץ לארץ. יש כן על מה לפחד, לא על עצמנו, אבל לקרוב משפחה שלנו. נכון מאוד. אז אני אומר את זה בפירוש, הפחד, הקדוש ברוך הוא לא סתם, הפחד תמיד מיישר את קמטי הלב. תמיד את זה כמו ברק ורעם שאנחנו שומעים, אנחנו מברכים ברוך שכוחו גבורתו לעולם, או ברוך עושה מעשה בראשית, כן, בשם ומלכות. הנקודה היא שאותו דבר, זה מיישר את קמטי הלב, פחד, יש פתאום איזה רעם ככה מבהיל אותנו. דבר גם פה, הקדוש ברוך הוא בא ליישר לנו קמטי הלב על ידי הפחד, אבל בעצם לעורר את מי שצריך לעורר, לקום ולעשות מעשה, ולעשות את הדבר הנכון, כי הוא נכנס כבר לתבנית של הרגל ושוקע בעולם החומר, ואין מה שיוציא אותו מלבד זה שפשוט מאוד, הוא פשוט יראה שכל העולם מפחד ומתבהל ודברים עומדים להתרחש ויש פה התראות אין סוף, הוא יקום ויעשה מעשה. או לברר, לחזק אותנו באמונה וביטחון שאין לנו מי שאין אבינו שבשמיים, ולחזק אותנו יותר להאמין בעל טבעי וכלל לא בטבע, כי מה לעשות, כל מוסדות השלטון, הכל מתמוטט סביבנו, אין עוד מלבדו, אין על מי להישען אל אביר שבשמיים, ולהפוך להיות יותר ראויים ויותר ראויים לעולם החדש שעומד להתרחש. אז אסור לפחד, ממש אסור לפחד. מה שאני עומד להגיד זה לא קל, אבל לא לשכוח, כל נשמה יהודית, לא משנה כמה שהיא רחוקה מהאמת, תנצל. השאלה היא איך היא תנצל? היא תנצל אחרי מוות. היא תנצל, מה זה תנצל? תנצל לנצח נצחים אחרי מה? אחרי סבל, אחרי איסורים. אפשר לחסוך את כל זה. אפשר להתעורר ולעשות את המעשה הנכון, בזמן הנכון, ולבכות בזמן. ונכון, עם כל הקשיים, לעשות זה מתוך רצון ומתוך בחירה, לעשות את הדבר הנכון, ולקום בעוד מועד, ולהבין. אתה יודע, יש תופעה בטבע שבעלי חיים הם מרגישים ראשונים. יש להם סנסורים מיוחדים. ראינו את זה בצונאמי שהיה במזרח הרחוק. אנחנו בצונאמי שהיה שם, הפילים, הציפורים, נמלטו מהצונאמי בסרי לנקה ראשונים. הם התחילו לרוץ, לברוח, ופשוט מאוד אנשים התחילו להבין שקורה פה משהו, כי כל בעלי החיים מתחילים לברוח. הם מרגישים הרבה מעבר לנו, הסנסורים שלהם הרבה יותר מפותחים. כמו בעונייה טובה, שכל החברים מתחילים לעלות לסיפון ולקפוץ למים. נכון. אז מה שאנחנו רואים כאן זה שהמטרה של החרדה והפחד היא א' לחזק אותנו. להיות יותר סומכים על העל טבע ולא על הטבע, ושאין פתרונות טבעיים למי שצריך, לעשות תשובה יותר גדולה, יותר שלמה. אבל מעבר לזה, מי שבכלל לא נמצא במפה, לקום ולעשות מעשה ולברוח בעוד מועד, כי הנה, כבר רואים את האיתותים, כבר שומעים
רואים איך הרשעים מנסים להיבלך עם נאסא, איך פתאום רואים מחנות ריכוז באמריקה, פתאום רואים הרבה איתותים, אותות שמיים, נכון, אותות שמיים אל תחתו, אבל מי לא יחתו? מי שלא מחובר לנשמת כנסת ישראל כמו שצריך, מי שמחובר כמו שצריך לדבר השם, מי שמחובר לדבר השם צריך להיות לישראל, זה חלק מהמצווה. לך לך, זה המצווה הראשונה. כל מי שדר בחוץ על הארץ, דומה מי שאין לו אלוה, אבל יותר מזה, כל מי שחי בחוץ לארץ ועושה מצוות, זה בבחינת הציבי לך ציונים, זה רק תרגולת כדי לקיים את המצוות איפה, במגרש הביתי, פה בארץ ישראל, אבל זה הכל בבחינת הכנה לקיום מצוות בארץ ישראל. הפשט הוא שכל יהודי חייב להתעורר להבין את החשיבות של כן לקיים מצוות בחייו, כן להגיע לארץ הקודש, מה שלא זכו אבותינו, ואנחנו בקלות יכולים כן לזכות, לבוא לפה, לארץ ישראל, ולקיים מצוות בארץ ישראל, מה אבותינו, ואבות אבותינו רק יכלו לחלום על זה, לבוא לארץ, אולי לנשק או לבקר, כמו שרבי נחמן הגיע, אתה מכיר את הסיפור של רבי נחמן, הגיע ממש לחופי חיפה, והיה צריך לעבור תיקונים נוראים, והוא רצה להגיע לירושלים, ובקושי היה אפשר בכלל להגיע. הרי הקדוש מספר לקשיים להגיע לירושלים, נמלט לצפת, כי הסמך מהם לא נתנו להגיע. אנחנו בדור שלנו יכולים. אז איפה אנחנו? אז זה דור שצריך ממש ממש להזדעזע מעצמו, שיש לו את הכל, כל כך נגיש, כל כך בקלות, והוא לא עושה דבר השם. הבנתי שצריך לעשות בתחבולות מלחמה, כמו שאומרים, בתחבולות תעשה לך מלחמה, וכל אחד צריך לפנות לקרוב משפחה שלו בחוץ לארץ, ולהגיד להם, מילא יש איזה סיפורים על כוכב שעומד להגיע וכל מיני דברים, מה אכפת לכם? אתם לא רוצים לעבור לפה קבוע, תבואו לשלושה שבועות. כן, אבל לא הייתי אומר, יש פה סיפורים על כוכב, זה אפילו לא סיפורים על כוכב. צריך לומר להם, הרי כולם מאמינים לנאסא, נאסא, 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 זה האוטוריטה העליונה בענייני מדע. כשנאסא קבע שהגיעו לירח, אף אחד אין לו הוכחה שבאמת הגיעו לירח. כולם מאמינים לנאסא שכן הגיעו לירח. כן, הם לא הגיעו לירח. כשהייתי בארצות הברית, הראו סרט תיעודי שהוכיח שנאסא לא הגיע לירח, הראו שידעו לסגור להם את הברז, לא לקבל יותר כסף, ונאסא הייתה חייבת לעשות משהו על מנת לקבל את התקציבים של המיליארדים, ואז הם שכרו אולפן של הוליווד, מי שלא יודע, זה מקום שיש בו את כל הציוד שניתן לעשות הדמיה של דברים, ושם בעצם עשו את כל הסיפור של ארמסטרונג, ובאותו סרט שראיתי, הצביעו עם חיצים קטנים על כל דבר שלא יכול להיות בירח. אז הצביעו על השעון שהיה לניל אמסטרונג על היד, שלא יכל ללבוש אותו על היד מכל מיני סיבות מדעיות שאני לא יודע, וככה היה חיצים קטנים שראו כל מיני דברים שלא היה אפשריים על הירח, והסבירו שכל זה היה הדמיה, ומאז נאסא יזרימו לתקציבים. אז אני אגיד לך מה שתשמע, זה נכון מה שאתה אומר, ב-100%, הם לא הגיעו לירח. ואני אגיד לך גם למה, אבל זה משהו שהוא פאנץ' חזק מאוד. אני לא יודע אם ראית סרטון, אבל אתה יכול לראות שהאסטרונאוטים לבשו חליפות עם סמל של הבונים החופשיים על הגוף שלהם. לא של הגוף שלהם, הגוף של האסטרונאוטים רואים סמל של הבונים החופשיים, של המייסון. אבל מעבר לזה, אני יכול לומר לך שמסביב לכדור הארץ ישנה שכבה מאוד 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 לא פשוטה לחצות אותה. מי שפשוט, מי שמנסה לחצות אותה, פשוט הופך להיות פרנש פרייז. זה מה זה פרנש פרייז? הוא פשוט ניצלה. כן, כן, חום, כן, חום עצום, קרינה שאנחנו לא מסכים להבין אותה, אבל אם נכניס את יד לתנור שפועל על 400 מעלות, בין התנור נתחיל להבין טיפה מה החום שיש מחוץ לכדור הארץ. בדיוק, עכשיו, אותם חליפות שמדובר עליהן בשנות ה-60, כשהם מלאו, הן חליפות, הייתי אומר, אפילו מצחיקות, עם זה, בהחלט אי אפשר לעבור את אותה שכבה, שכבה של קרינה נוראה. הם היו ניצלים, היו חוצים את זה. יש הרבה ראיות, ברור, גם לפי הצילומים, ומומחי צילום רואים את כל הצלליות, וזה נעשה באולפנים, זה ברור. אבל אני אומר עוד פעם, תדע לך, שמכיוון שרוב האוכלוסייה, אני לא מדבר על אנשים שכן יודעים, אתה יודע, אני יודע, אבל ישנם הרבה אנשים שכן סבורים שנאסא זה מין אוטוריטה מדעית, באופן רשמי, בארצות הברית, אנשים כן נוטים להאמין לנאסא. אז אם זה כך,
המולטיטוט, המון העם נוטה להאמין. באותה מטבע, אני אומר, הם אלה שקובעים כרגע שכדור הארץ נמצא בסכנה, ושכוכב שביט עומד לעבור ממש ממש קרוב לכדור הארץ, ושהשובל שלו מלא באורך של מיליוני קילומטרים, אנחנו יודעים להיכנס לתוך הסחרור, לתוך השובל שלו, ולחטוף כל כך הרבה מטאוריטים שזה הופך להיות מבול של אש, מטר של אש, הוא יודע שהקדוש ברוך הוא עושה את זה. אבל, אם זה יקרה, זה פשוט מאוד, זה המבול של המדובר. אז העולם עומד לפני מבול, מבול של אש. ושנייה, רב, שנייה, רק נציין עוד פעם מה שדיברתם קודם על זה. שאמרתם שהדברים האלה בעצם אמורים ליישר את כדור הארץ ולהחזיר אותו למצבו הקודם, מצב שהיה לפני שאדם חטא, שבעצם אנחנו חוזרים למצב שמזג האוויר בו חוזר להיות מצוין, ובעצם המשיח מתגלה, והכל הופך להיות טוב. אני רוצה לומר, מכיוון שבאמת, הנקודה היא שרוצים להגיע עד למשיח, צריך להבין שהמשיח והאדם הראשון בגן עדן, בתיקונו, הם קשורים זה בזה. קשורים זה בזה. כי, זה כמרה במסכת סנהדרין פרק חלק שאומרת, יש מחלוקת שם, שמי נברא העולם. יש מנדה עומר שאומר שבשביל האדם הראשון נברא העולם. יש מנדה עומר שבשביל דוד נברא העולם. יש מנדה עומר שבשביל משיח נברא העולם. ובעצם, אדם בראשי תיבות, זה א' אדם, ד' דוד, מ' משיח. וכדי להגיע למשיח בגן עדן מקדם קודם תיקונו, צריך לחזור חזרה ולהחזיר את העולם לאותם סדרים קודמים שלפני המבול. ולכן כדור הארץ יהיה צריך לעבור עוד פעם תהפוכה, ושוב פעם להתהפך, ולחזור חזרה עם אותו מבול של אש, לחזור חזרה למצבו הקודם, שקודם תקופת המבול. כן, בעצם אני... ולמה, ברשותך רוני, אני רוצה להסביר. כן. כשכדור הארץ מתהפך ב-180 מעלות, אז תאר לך שהוא מסתובב, כשהוא נמצא במצב אחד, הוא מסתובב נגד כיוון השעון, וכשהוא מתהפך לצד שני, כן, אז פשוט עכשיו, ההשפעה של הכוכבים על הגורלות של בני אדם, על, ה, על, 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 על האדמה, על ה, בצורה טבעית, כן, על האדמה, על הצמחייה, על תוחלת החיים הטבעית של הבהמות, חיות, על, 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 על עולם הטבע, היא שונה לחלוטין, אם כדור הארץ עומד במצב ההפוך. תוחלת החיים התקצרה, הפכה להיות כמעט 120 שנה, ולא רק תוחלת החיים, אלא גם כל אורחות החיים שלנו של אחרי המבול, שונים לחלוטין מלפני המבול, כי אם שם יכלו לחיות 1,000 שנה, והכל הייתה רק עונה אחת בשנה, הכל היה אביב, וכשאנחנו באים להחזיר חזרה, את החיים לגן עדן מקדם, זה צריך לעבור שלבים, אבל אותם שלבים. ואת אותם שלבים מקבילים אנחנו הולכים לעבור. השלב הזה של עולם, שהקדוש ברוך הוא, בדרך הטבע, כמו המבול, יוצר מצב של מבול של אש. אגב, מי שכותב את זה, כותב את זה אגל ירזה, כותב את זה, אני חושב שזה המערכו בגל ירזה, זה המערכו בגל ירזה, הוא כותב שארץ ישראל תהיה לעתיד לבוא, תהיה תיבת נוח, ובעצם כל העולם יעבור מבול, מבול של אש. בעצם, זה מה שרציתי בעצם להגיד, שבעצם אם יש לך נדנדה, ואתה יושעי באמצע, כשאתה דוחף אותה לצד אחד, תמיד אתה לצד שני, זאת אומרת, המצב חייב תמיד לסופו של דבר לחזור לקדמותו. בדיוק. עכשיו, הנקודה היא, מתי זה באמת יחזור לקדמותו בשלמות? כשאנחנו חוזרים חזרה, לתיקון החטא של האדם הראשון, ואז אנחנו חוזרים חזרה, מתקנים את השואה הראשונה שהייתה של מגירוש מגן עדן לכניסה חזרה לגן עדן, זה הבחינה של משיח שמתקן את החטא של האדם הראשון. לכן, עוד פעם, התיקון חייב להיות מקביל, ושוב פעם, החיים בני כדורות עומדים להשתנות, הטבע חייב לחזור לטבעו המקורי. בגן עדן מקדם, הוא לא יכול לסבול את המצב הלא טבעי של הטבע שיש היום. לכן הוא נותן את אותותיו. ולכן, זה לא רק ש... אגב, הנקודה היא שהמעברים הללו, זה לעבור אותם, מכיוון שזה לא מדובר רק על תהליכים
בטבע, אלא בעיקרון, אני מסתכל על הנשמה של הדברים, המבול, מסתכל על, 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 על שואת המבול. למה הייתה שואת המבול? בגלל שהם נכשלו בגזל והעריות. מה הפשט נכשלו בגזל והעריות? המדרש אומר שגזל והעריות, זה מה שמבדיל את האדם מהבהמה. זה בדיוק כמו שמבדיל את האדם מהבהמה. אם תשים לב, אתה נכנס לרפת, אז כל הפרות אוכלות אספסת. והם כולם, אפילו אחת לוקחת מהפה של השנייה, ואין להם אפילו אחת אחת. אבל הקדוש ברוך אומר המדרש, יצר את האדם בצורה כזאת, הרי יש עניים, יש עשירים, אז אם כולם יאכלו את אותו אוכל, לא יישאר לעניים. אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? הוא עושה ככה, הוא עושה את זה, הוא ברא את האדם בצורה כזאת של, לא, אני אוהב משהו, זה אוהב משהו אחר, הוא אוהב משהו אחר, יהיה לכולם. אבל כשהאדם בא והוא עושה מעשה בהמה, כמו ברפת, אז הוא בעצם לא מבדיל בינו לבין, לא מבדיל בינו לבין הבהמה. הפרות, הן מיועדות לגידול בשר. הן מיועדות ל... ולכן הן מיועדות לפרייה ורבייה ולגידול בשר, ואין שם נישואים וקדושת המשפחה ותארת המשפחה. לא, הן מיועדות לפרייה ולרבייה, וכל פר יכול להפרות את הרפת. אבל אנחנו, כשאנחנו לא משתמשים בגדרי צניעות ומבדילים את עצמנו מהבהמה, אז בעצם אנחנו לא מבדילים בינו לבין הבהמה. אז למה זה גורם לשואה? זה מזמין שואה באופן אוטומטי, מכיוון שהקדוש ברוך הוא בתוכנית הבריאה לא ברא אותנו בני אדם כדי שנתנהג כמו בהמות. ברגע שאנחנו בני אדם מתנהגים כמו בהמות, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, רגע, אתם חורגים מתוכנית הבריאה, את זה לא תכננתי, תכננתי שבני אדם יתנהגו כבני אדם. אתם רוצים להתנהג כמו בהמות? אין בעיה, אני מחק אתכם, ועברה אתכם כבהמות, אין בעיה, זה אפשרי, אז תתנהגו כמו בהמות, אבל שאתם תהיו האדם יתנהגו כמו בהמות, זה בלתי אפשרי. לכן תמיד כשאנחנו חוצים את הקווים האדומים בין אדם לבהמה, אנחנו מזמינים שואה. אותו דבר זה מה שקרה גם כשואת אירופה. כשהיהודי, עם תנועת ההשכלה, פתאום החליט שהוא לא רוצה להיות עם לבדד ישכון ובגויים לא התחשב, והוא רוצה להשתלב אמנסיפציה, שוויון זכויות, ופתאום משה מנדלסון מחליט ברלין היא ירושלים, ולא צריך לעלות לירושלים, והם שנים בתפילה, והנה ברלין פתחה את שעריה, ואנחנו אהיה אדם, אהיה יהודי בביתך ואדם בצאתך, כאילו שאדם זה לא יהודי. ברגע שאנחנו התחלנו לרצות לרצות גוי, לרצות כמור, להיות כמור, כדי לטשטש את הגבולות בין יהודי ללא, כי אנחנו לא רצינו להעיד את העדות, אתם עדי נאום השם ממעמד הר סיני, על קשר בין אלוקים ואדם, כי אנחנו העדים ממעמד הר סיני, אז אנחנו בעצם בגדנו בתוכנית הבריאה, בייעוד שלנו. אז הקדוש ברוך הוא אומר, רגע, סליחה, לא בראתי אתכם כגויים, אתם רוצים אני אמחק אתכם, אני אצור אתכם כגויים, אז תתנהגו כמו גויים. אבל אני בראתי אתכם כיהודים, אתם חייבים להתנהג כמו יהודים. אתם כיהודים, אתם האלוקי שבבריאה. אתם החיבור של המין האנושי עם האלוקות. אתם עדיין נאום השם, אתם לכן, ברגע שאנחנו לא פועלים לפי תוכנית הבריאה, ולא לפי הייעוד שנועדנו, אז אנחנו ממתים על עצמנו אסון. הנה, בעצם מה שאתם אומרים בעצם, אתם אומרים שמה שקורה כל פעם, שיש שואה וכל מיני דברים כאלה, זה בגלל שהיהודים מתחילים להיעלם ולהתערבב עם הגויים, והקדוש ברוך הוא אין לו ברירה להוציא זאב, ולהחזיר את הכבשים ביחד, כי אם אין זאב, הכבשים יתפזרו, ולא יהיה יהודי אחד בעולם, אם לא היה כל פעם את הדברים האלה, אז לא היה יהודים כבר היום. אנחנו מחזירים את הרב אל הקו, כנראה שרב ירד מהקו. אנחנו חזרה בשידור הרב, ירדתם לכמה שניות, היינו בדיוק העניין שאמרתי שעם ישראל בעצם, מה שאתם אמרתם קודם, שכל פעם שעם ישראל בעצם מתפזר בין הגויים, הקדוש ברוך הוא חייב להוציא את הזאב
כדי להחזיר אותם ביחד, אחרת עם ישראל מזמן כבר היה קיים. נכון, אז הנקודה היא, אבל שאני רוצה לומר, בעיקר עכשיו, טוב, זה מהות האנטישמיות, התכלית של האנטישמיות היא, כשעם ישראל לא עושה הבדלה, ולא מבדיל, אז הגוי עושה הבדלה. כשהיהודי לא עושה קידוש, הגוי עושה הבדלה. למה? ואז הוא פשוט, זה אנטישמיות. למה? כדי שאנחנו נצוף כמו שמן על פני המים, ותמיד ניבדל, בין אם נרצה, בין אם לא נרצה. אם אנחנו לא נבדיל, הוא יבדיל. אם אנחנו לא נבדיל, הגויים יבדילו. ופתאום הם יטענו טענות מוזרות ויותר. מה אתם לוקחים לנו את הבנות שלנו, ומה אתם מטעמים את הדם הארי שלנו, עם הגזע הנחיתי שלכם? כמו בגרמניה. ואני רוצה שאתה תדע שגם בגרמניה הנאצית, הטענה של היטלר, מי שבאמת טיפה עיין בשרים שלו, עם מחשב השם זכרו, אבל מאויבה את יחק מני, הוא טען בעיקר כלפי אותם יהודים צבועים, כך הוא קורא להם, מסוכנים, שהם בעצם מתדמים לגרמני, ומתערבים ומתמאים את הדם הגרמני, את הגזע הארי, את ההתבוללות. בעיקר, הוא לא... הוא טען, נכון, היהודים הם היהודים, זה הדבר האמיתי, הם מתנהגים כמו יהודים. נכון, אני שונא אותם, אבל הם מתנהגים כמו יהודים, הם לא צבועים. היהודים המסוכנים ביותר זה יהודים שמתערבים בתוכנו ולוקחים לנו את הבנות שלנו ומתמאים את הגזע הארי לשיטתו, כן? אם מחנו שם זכרו. אז בעצם מי שעורר את המדנים בסוף השבר, את מידת הדין, הגמורה זה דווקא אותם מתבוללים ואותם משכילים. הם עוררו את חמת זמם גם של הגויים. שבאיזשהו שלב בא ואמרו, וקמו לו, מה אמנסיפציה, שוויון זכויות, השתלטתם לנו על אירופה, השתלטתם על הבנקים, השתלטתם על החברה, השתלטתם על האוניברסיטאות, השתלטתם לנו על הפוליטיקה, אתם משתלטים לנו על החיים. אז מי משתלט על החיים? היהודים שהסתגרו בגטאות שלהם? לא, ודאי שלא. עמידת הדין פה פעלה דווקא מתוך אותם משכילים שהמיתו את האסון הגדול על עם ישראל, של התבוללות ושל ניסיון למחוק ולטשטש את הגבולות בין יהודי לגוי. עכשיו אני אספר פה בשנייה הזאת פשוט סיפור שנשמע קצת מצחיק, אבל סיפור אמיתי. אני שמעתי שהיהודים היום מגיעים בגרמניה הביתה, מהבית כנסת, ממהרים, עושים קידוש, ממהרים להחליף לג'ינס והולכים לתרתרות. עד שרב באיזשהו מקום מסוים, הזמין את כל היהודים לבית כנסת, ואמר להם, אתם בעצם עושים גזל. אמרו לו, מה הכוונה? איך אנחנו עושים גזל? הוא אמר, נכנס שבת, אתם הולכים עכשיו לתיאטרות, ואתם צריכים לשלם עבור שלוש, כל אחד מכם הולכים שתי מלאכים. ואני הבנתי שאכן באותו מקום התיאטרות התרוקנו. תראה, מה שאני רציתי להדגיש, זה לא רק לדבר על השואה הראשונה, שואת המבול, או על שואת אירופה. אני רציתי שאנחנו נבין שאנחנו עומדים לפני שואה. אני רציתי שאנחנו נבין ששואה לא באה סתם, היא באה מאותם סיבות שהיינו צריכים לעמוד עליהם כבר מגרמניה, וכבר כשאנחנו מתבוננים בתוך למידה, מתוך לאותם תלמידי חוכמים, שמסתכלים על דור המבול ומנסים להבין מה בעצם הקדוש ברוך הוא רוצה. תיבדלו ריבונו של עולם מהגויים, צאו מתוכם. צאו מתוכם, בואו לארץ הקודש, תעשו מעשה אברהם אבינו, עזבו את נמרוד שם עם מגדל בבל שלו, תעזבו את הסדר העולמי החדש, תיבדלו מהם, תבואו לארץ הקודש, לחזון, להגשמת החזון היהודי של בניין בית המקדש, על ידי ברגליים. מה זה עלייה לרגל? מה זה מצוות ראייה? אז אנחנו היום, נכון, אנחנו רוצים, מי שמצפה ומייחל כבר מרים את רגליו ומתקרב. הוא כבר מבין מה הולך לקרוא פה, כבר אפשר להריח את זה. יהודים, אתם לא מרגישים את הגאולה באוויר, זה לא מחשמל. חיות מרגישות צרה. אנחנו לא מרגישים את הצרה אל יעקב, אנחנו לא מרגישים את הצרה של הלידה, כמובן, כל צרה יש, זה לא סתם שהיא באה, היא באה כדי חבלי הלידה של הגאולה, יש את צירי הגאולה, אתם לא מרגישים את הצירים הולכים ומתגברים, לא מרגישים את הצרות, לא מבינים שזה מה שהולך לקרות, לא למדנו מהעבר, הקב"ה הקדים לנו, כדי שנצליח במשימה עכשיו, הקדים לנו את שואת אירופה, שנוכל להסתכל ולראות
ולומר, אוי ואבוי, בני אדם לא משנים את טבעם ב-70 שנה. בוודאי ובוודאי שזה יחזור על עצמו עוד פעם. תראו תשתית לשואה, תראו איך הם מתנהגים, דואגים רק לעצמם. אין להם בכלל טיפה רחמים, יש להם עניין לדלת את אוכלוסיית העולם. יש להם אידיאולוגיה כזאת של רשע. אז על מה מדברים? מבינים את האידיאולוגיה של רשע? רואים שהם מתכוננים ונערכים כדי להציל את עצמם בלבד? רואים שיש להם עניין של לדלל את אוכלוסיית העולם, וזה טוב להם שיהיו פה מטאוריטים, יהיה פה אסון על פני כדור הארץ. זה טוב להם כדי שהם רוצים לרעש הארץ, לקום אחר כך ושאוכלוסיית העולם תדולל כדי שהם יוכלו לרעש הארץ. וכל הסימנים האלה, ואנחנו לא מבינים את האיתותים. עכשיו איך אנחנו מיישמים את זה, לפנות לכל הקוראים מחוץ לארץ, להגיד להם תסתכלו מה נאסא אומרת, להשתמש בתרגיל הזה, להראות להם למה כדאי להם להגיע לתקופה הזאת או תקופה מסוימת להיות פה? איך עושים את זה? מדברים על זה, מעוררים את המודעות, מנסים לדבר על התחזקות באמונה, אווירת שמיים ותשובה. צריך להדליק נשמות כמה שיותר. להאיר עיני ישראל ולפחות לדבר על זה. אנשים בקושי מדברים על הדברים. על הדברים הללו, מי מדבר על מחנות באמריקה? אז שמענו את הרב קניבסקי שאמר לא לנסוע לארצות הברית, בסדר. אז זו אמירה אחת שהיא גם לא כל כך מובנת, למה לא לנסוע לארצות הברית, מה קרה? כי המשיח בפתח, בסדר, אז משיח, הוא גואל את כל האנושות, אז הוא יגאל, אף אחד עדיין לא מבין מתוך דבריו שאומרת להיות שואה. הרבי רמינוב מסתובב שם ואומר ליהודים לעוף בפלורידה, לעוף חזרה לארץ ישראל, כמעט להיות פה שואה. רב יהודה זאב ליבוביץ' שיר צבא שהנשיא שעומד להיות שם יהיה מי שיהיה, עומד להיות היטלר השני ומהר מהר יהודי ארצות הברית לברוח. רואים שיש מחנות ריכוז, רואים שיש ארונות קבורה במדיסון ג'ורג'ה ובכל האזורים. אנשים מעלים עדויות, מאיפה האדישות הזאת? החומר כל כך כבד, כל כך סמיך, ההרגל הוא כל כך קשה, אנשים כל כך מאמינים בטבע. שהכל ימשיך, רוצים להאמין במה שהם רוצים להאמין בעולם הזה. מישהו בין העולם הזה לא מתעורר. אבל מי שבאמת דבק בקדוש ברוך הוא, איך אפשר לא להתעורר? איך אפשר לא לנסות להעיר? קומי אורי, מאפר קומי. צריך להתנער מאפר. עם ישראל צריך להתעורר. אני, יותר מזה, אני אתיור, למה לא לחזור לארץ ישראל כאשר יש לנו הבטחה שהשם לא יערוס את ארץ ישראל? השם מבטיח, איפה האמונה? אני אגיד לך משהו, לצערי, אגב, אין גם שום הבטחה בשום מקום אחר בעולם שהוא יישאר, יש רק הבטחה אלוקית שארץ ישראל תישאר. ומי שבאמת מאמין בהבטחה אלוקית, צריך לדעת שזה נקרא ביטחון בהשם, לקום ולעלות לארץ ישראל. זה גם נקרא ארץ האמונה, כי בעצם צריך לבקר את החיים הרוחניים של הנשמה על פני חיי הגוף, וצריך לפעמים לדעת לוותר. כשלא ויתרו בגרמניה, ראינו מה קרה. כשלא יכלו לוותר על בתים ועל נכסים ועל מעמד חברתי, אז הם הלכו עם, אז הם הרוויחו את המעמד החברתי? לא. אז הם הרוויחו את הבתים האלה? גם לא. זה אשליה. צריך פשוט להתגבר על האשליה הזאת, כי כל מה שהם חולמים שהם ירוויחו שם, הם לא ירוויחו. את הכל הם יפסידו. זה לצאת קרחים מכאן ומכאן, גם בחומר וגם ברוח. מה אתם מייעצים, כמו שהגענו עוד פעם לאותה נקודה שהיינו בקודם, מה אתם מייעצים לכל אחד מאיתנו, בעיקר אנחנו יודעים שלחרדים יש משפחות בדרך כלל בברוקלין. אני אתמר ככה, תראה, גם צריך להרים טלפונים ולדבר עם המשפחות, וכל אחד צריך לדבר עם המשפחות שיש לו והמכרים שיש לו ונסות לעורר אותם. אם צריך להפנות אותם להרצאות שמדברים על העניין, אם צריך להפנות אותם לראות את המחנות, אז פשוט, רוב האמריקאים משוטטים שם באינטרנט לצערי. אז פשוט מאוד, אם כך, אז לפחות שיכנסו לגוגל ולחצו FEMA Camps כדי לראות את המחנות ריכוז, כדי להיבהל טיפה, להבין איפה הם חיים, לעורר אותם. מה צריך לעשות? צריך לעשות תשובה, חלק מהתשובה זה לחזור להיות ישראל. זה חלק מהתשובה. זה חלק מהתשובה, כי עוד פעם, אני אומר, כל הדר בחוץ לדמה כמי שאין לו אלוהה.
וכל הקיום של המצוות בבחינת הציבי לך ציונים. כשאדם עושה מצווה בארץ ישראל, זה לא דומה למצווה בחוץ על הארץ. מצווה בגלות היא מצווה של תרגולת, היא לא מצווה של, שדומה למצווה בארץ הקודש, בשער השמיים, בפלטרים של מלך. היא לא דומה. אז הגיעה השעה שצריך לחזור, ואנחנו נדרשים לעבוד את הקדוש ברוך הוא, וצריך להגיע לפלטרין של מלך, וכל אדם, שאתה, כשאנחנו הולכים לישון, אז מה קורה לדם? עיקר אדם, כדי להגן לפני החיצונים, יש אחיזה, אדם הוא הנפש, אז עיקר אדם מגיע ללב, ורק בצורה חיונית שבעולם, כדי להזין את האיברים, אז יוצא דם אל האיברים, אבל רוב אדם מתרכז בלב, כי הוא מוגן שם. ארץ ישראל זה הלב. ופה צריך עכשיו להתרכז. זה מצב שבו יש חיצונים משתלטים בשלב הזה, בכל מה שקשור לחוץ על הארץ. הסחרור, ההוריקן הולך להיות שם, כמו שהשכינה עוזבת שם. אז ההוריקן של מלחמות, של מערה וכללה הולכת להיות שם בחוץ על הארץ. ולכן צריך לקום וללכת. אז אני רוצה רק להקריא לך את מה שהוא כותב. הוא כותב ככה: ארצות הברית תראה אחרי כל מה שקורה, העיר ניו יורק לא תהיה, רוב פלורידה לא תהיה, הרבה ארצות לא תהיינה כבר, רוב החוף המזרחי ייעלם, כולל וושינגטון די-סי, מטקסס ועוד ארצות, יישאר רק חלק. ליד החופים יהיה ממש אסון. בצד השני, בחוף המערבי, החוף כבר לא יהיה, לוס אנג'לס, סן פרנסיסקו, עד לצפון אמריקה. מיסיסיפי, יתפוס שטח גדול, מאוד גדול. וזה יהיה עולם אחר. וחוץ מזה, ירדו מטאורים על כולם. יש מיליוני מטאורים שנסחפים אחרי הכוכב הזה. וחלק גדול יגיע אלינו, לא הכוונה היא לכדור הארץ. הם מטאורים מאוד כבדים ומאוד חמים, זה לא יהיה פשוט. ההשפעות של ניברו יהיו צונמי ענקים עם גלים בגובה של 100 מטר, רעידות אדמה, סופות טורנדו, התפרצות, הרי געש, תהיה פגיעה בקורים גרעיניים אשר תגרום לזיהום רדיואקטיבי כמו בפקושימה ביפן. אז תחשב רגע איך הרמו החיים פה. ממש הקדמתם אותי, באתי לשאול מה קורה עם האטומים, ואתם ממש באותה שנייה אמרתם את זה. אז כן, אז הנה, אני אומר אותם, הדברים עומדים להתרחש, אבל לא מדובר, כבר לא מדובר על הרבה זמן, כבר מדובר על תשע"ו. כבר מדובר על פי נאסא בתשע"ו. ידוע משהו על נבואה של הילד נחם חטופה שקשור לעניין הזה? הבנתי שגם שם יש... ממש על השנה הזאת. אתם מכירים את העניין? אני אגיד לך, אני לא נכנסתי לכל הסוגיה הזאת, אני ממש לא מונח. יכול להיות ש... אז מה שהיה, מה שהיה בנושא הזה, שלפני כשבע שנים ראיתי סרטון שהיו שם את הפסל של ניו יורק שעמד שם בים, ושמעתי את הקול של הרב בן ציון מוצפי מדבר על הילד נחמן חטופה, שבנבואה שלו אמר שברגע שהפסל של ארצות הברית ייפול לים, המשיח יתגלה בארץ ישראל. אתה יודע, זה פסל, הוא מתכוון. הוא לא מתכוון לפסל החירות. גם זה. הוא מדבר על עגל הזהב. עגל הזהב. איך כתוב בדברים ת' את העגל לקחתי ואשרוף אותו באש ואכות אותו טחון היטב. עד אשר דק לאפר ואשליח את אפרו. מדובר על עגל הזהב. אמריקה זה עגל הזהב. ואנשים צריכים לדעת שזה עגל הזהב של הדור שלנו. עוד יותר גרוע, בכלל מדובר הרבה פעמים כשספים מגיעים לפה וכספי כנסייה מגיעים לפה, ואנשים בכלל לא מבחינים. לא שומרים על... ומכניסים את זה לתוך הקודש לפעמים. השם ישמור, אבל אני מדבר על זה של לחיות באמריקה, ולהעדיף את אמריקה על פני ארץ ישראל, בשלב הזה, זה עגל הזהב. זה לחיות את החיים המטריאליים, ולשקוע בתוך עולם החומר, עם כל הסכנות, ועם כל... תראה איזה כוח יש לחומר.
כמה הוא סמיך, כמה כוח הכבידה מושך אותנו למטה, לשאול תחתיות, וכמה צריך להתגבר עליו. אבל הנשמה, כמו שאמרתי, השם, השם בחוכמה יסד ארץ, אפילו הארץ, יש בה את הבחינה של חוכמה, שזה בעצם הנשמה. כוח מה? כוח המהות. המהות, הנשמה נמשכת לצור מחצבתה, לקור מחצבתה, לקדוש ברוך הוא. לכן, כמו שאמרתי, כמו שמדליקים נר, והלהבה עולה למעלה, לגלגל החמה, לקור מחצבתה, אל האש, מקור האש, וכמו שכל חומר גשמי יורד ככה מתוך האדמה בכוח המשיכה, יהודי, חלק אלוה ממעל, נשמת חיים באפו, מנדה נפח, מדילה נפח, מתוך חיותו נפח, ניצוץ האלוקי הזה, לאן הוא צריך להימשך? צריך לנצח את האפר, להימשך לאן? למעלה. למעלה, כן, אבל איך? דרך שער השמיים. איפה זה שער השמיים? זה ארץ ישראל. אתה יודע, הנשמות עולות לעולם האמת דרך חברון, והתפילות עולות דרך הר הבית, וזה שער השמיים, מלאכי אלוקים עולים ועולים בו, אז מאיפה נכנסים? מאיפה עולים למעלה? איך נמשכים למעלה? באים לארץ הקודש. וזה בדיוק הגעגועים שצריכים להיות לנו למקדש, ולכותל, ולעיר דוד, ולקודשי ישראל, ירושלים עיר הקודש, ירושלים של מעלה. אין, אי אפשר לבוא לירושלים של מעלה ולא לירושלים של מטה. אפילו הקדוש ברוך הוא אומר, לא אבוא לירושלים של מעלה עד שיבוא לירושלים של מטה. אז אתה מבין? מה הוא בא להראות לנו? יהודים, תבואו לירושלים של מטה. אני לא אבוא לירושלים של מעלה, אני לא אבוא לירושלים של מעלה, שלא אבוא לירושלים של מטה. תבואו אתם, בדיוק תעשו, תשווה צורה ליוצרה. מה הוא בא תחילה לירושלים של מטה, לפני ירושלים של מעלה, הפתה, יהודי שחי בניו יורק, וחי באוסטרליה, או חי באירופה, חי בנחר ובזרה, צריך לבוא לירושלים של מטה. אני חושב שהדברים ברורים, אמרנו אותם מכל כיוון שהוא. כן. והמבין יבין, ואני חושב שמה שצריך לעשות זה בהחלט לנסות לדבר על זה. לדבר עם המשפחות, עם כל מי שאפשר, כדי להאיר עיני ישראל, ולהדליק נשמות, ולנסות להסביר את המהלכים האחרונים, לדבר על זה, פשוט זיכוי הרבים, זה נקרא זיכוי הרבים, זה לזכות גם את האחר, להדע אותו, להזהיר אותו, מפני המהלכים. בתקופה הזאת, חשוב מאוד להסביר שזה לזכות אחרים ולהציל אותם, זה יותר חשוב מאשר דברים אחרים, זה תקופה של חירום, זה לא לעשות עכשיו רק לעצמך, זה לא התבודדות, זה לא דברים כאלה שאם באותו זמן אפשר להציל יהודי, אז רצוי לעשות דברים להציל יהודי, וברור שיותר חשוב כרגע לעניין הזה של לנסות להציל ולפנות לכל יהודי בארץ ובעולם, ולנסות לשכנע אותם לעשות מה שצריך לעשות, על מנת להיות פה בעזרת השם, דברים התקדמו למשיח גאולה בארץ ישראל בדרך רחמים. אני אספר לך סיפור ברוח אמריקאית, כן? כי אנחנו מדברים על יהדות אמריקה שצריכה לחזור לפה, ועל יהודים שנמצאים פה, יש להם משפחות שם שצריכים לידע. אגב, זה גם באירופה, זה גם באוסטרליה, זה בכל מקום בעולם, כי מדובר על בעצם סדר עולמי חדש, שהמטרה שלהם זה שבסופו של דבר, כל כדור הארץ עומד להיפגע מזה, אבל יותר מזה, אם זה לא על ידי איתני הטבע, אגב, סתם שנחזור, בוא נשנן לעצמנו, אז אם יש שמיים, אז אם לא שמיים ואדבר, אבל תשמע ארץ עם רפי, ירוף כמטר לקחי, תזר כתר עם רתי. אז מה אומר שם רשי? רשי אומר שהשמיים והארץ הם העדים, והעדים נפרעים בתחילה ממי שצריך להיפרע. ופה הקדוש משה רבנו לקח את השמיים והארץ שעומדים, הם קיימים לעולם. שאם עם ישראל עושה את רצונו של הקדוש ברוך הוא, אז באים השמיים והארץ ונותנים תלם, והארץ תיתן פריה וכו'. אבל אם לא, אז השמיים והארץ נפרעים תחילה. הם באים, יבואו השמיים והארץ ויפרעו. אותות השמיים, הטבע.
לא, אז סליחה, אבל מה אמרנו לפני כן? מאותות השמיים אל תחתו. התשובה היא, מאותות השמיים אל תחתו, זה אם אתה עושה דבר השם. אם אתה עושה דבר השם, ואתה עושה רצון השם, ואתה עושה מה שאתה מתבקש, אז אין לך מה לפחד מאותות השמיים. כי אתה לא, אתה מופקע מטבע. אתה באור פניו של הקדוש ברוך הוא, תחת ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אתה דרך כוכב מעל הטבע. נצח ישראל, לא ינחה ולא ישקר. אבל כאשר אתה מנתק את עצמך מהבחינה הזאת של מדבר השם השלם, ואתה לא עושה בדיוק את רצון השם, אלא אתה חי את החיים שלך, ויש דת, ואתה ממלא את מצוות הדת, ואפילו, כן, הוא לא עושה בשלמות מה שצריך לעשות, בלב שלם, אז אתה לא מתחבר לנשמת כנסת ישראל, אז אתה למעשה נופל לתוך הנהגת הטבע. בשלב הזה, אתה כן צריך לפחד ולהתיירם מאותות השמיים, כי אתה לא תחת הנהגה האל-טבעית, אלא אתה הפלת את עצמך להנהגה הטבעית של העולם, כי לפי, מכיוון שניתקת את עצמך, משמת כנסת ישראל. האדם הפרטי לא מובטח, רק נשמת כנסת ישראל מובטחת. ההבטחה היא נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר, הנצחיות מובטחת לנשמת כנסת ישראל. כשהאדם הפרטי מתחבר לנשמת כנסת ישראל, הוא מכיל את הנצחיות גם עליו. כשאדם מתנתק מנשמת כנסת ישראל, אז הוא נופל לתוך הכוכבים והמזלות, לתוך אותה הנהגה טבעית, הסתר פניו, לבחינת אלוקים ולא לבחינת שם הוויה, לבחינת הסתר פנים. ולכן, אדם כזה כן צריך לדאוג. אז יש אנשים שצריכים לדאוג, יש אנשים שלא צריכים לדאוג. זה לא נכון שעם ישראל בכללות, ככלל ישראל לא צריך לדאוג, כי עם ישראל מובטח בתנך שהוא יגאל. אבל מי מבטיח לך את האדם הפרטי שאתה כן תגאל? שאתה בכלל, תהיה בכלל מה שנקרא ישראל. אם אתה דואג ממה שאתה דואג לצער גלות השכינה, אתה מחובר לנשמת כנסת ישראל, אתה אומר, לא, מה זה נוגע אליי? מה זה נוגע אליי? אתה מתייחס בצורה אגואיסטית. ואתה מתייחס בצורה פרטנית לחיים הפרטיים שלך, ומנתק את עצמך משמת כנסת ישראל, מהכלל, מהגאולה, מהתכלית האלוקית, מהחזון של התנך, מהבטחת השם לביאה, ואז אתה נופל להנהגת הטבע, ואז אתה באמת לא מובטח, ואתה כן יכול להיפגע. לכן אני אומר, ההבחנה הזו צריכה קצת להדאיג את מי שצריך לדאוג, ולגרום לביטחון למי שצריך לפתוח, כי מי שעושה רצון השם צריך רק לפתוח, לא צריך לפחד בכלל. מי שלא עושה רצון השם, שידאג וידאג. שידאג וידאג, בהחלט, הוא צריך לדאוג. כי כל הצרות האלה יבואו לאנשים שלא עושים רצון השם. בפירוש כן. והקדוש ברוך הוא יניח את הבחירה לכל אדם. הנה נוכל לתת לכם את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע, ובחרת בחיים, תבחר בחיים, תבחר בארץ החיים, תבחר בתורה, שהיא תורת חיים, בחוקי התורה, תורה ומצוות. כשאדם לא בוחר בזה, מה לעשות? זה בחירה שלו. כן. טוב, אז אנחנו נסכם בעזרת השם את הדברים הרב. כן, קודם כל ישר כוח על ההזדמנות ועל על ההקשבה. אני מקווה שלא, יש באמת הדברים מובנים, אני מקווה שלא אמרנו את הדברים בחוסר בהירות. ובעזרת השם, אני מקווה שכל אחד ייקח את זה לתשומת ליבו, וכל מי שצריך לעורר ולהתעורר. אני רציתי לומר לך, רק לספר לך את זה בדרך של, בצורה אמריקאית, כמו שאמרתי לך. כן. יש איזה סיפור כזה על מיליארדר ישראלי, שכמובן הוא דובר על מישהו שלא שומע תורה ומצוות, אדם מאוד מאוד עשיר שמנהל עסקים עם אירופה ועם אמריקה בישראל. יש לו שני בנים. בן אחד הוא קרא ג'ו, ג'וזף, כן, יוסף, אבל הוא קרא לו ג'ו. כן. והשני קרא לו מייק.
וכמובן את מייק הוא שלח לארצות הברית כדי לנהל לו את העסקים בארצות הברית. וכמובן הוא נכנס בסוד העסקים, גם הוא מיליונר, עשיר גדול, אבל ג'ו לא הסכים, הוא לא הסכים להיכנס לעסקים שלה, הוא רוצה להצליח בכוחות עצמו, והוא גם כן נסע לארצות הברית. הוא הפך להיות קורא פחם, אני, קורא במכרות פחם שם. יום אחד האבא מבקר, מרים טלפון למייק, הבן שלו. הוא אומר לו, תשמע, מייק, אני רוצה לעשות מסיבה ענקית, כדי שכל המפעלים וכל בעלי העסקים שמתעסקים איתנו באירופה ובארצות הברית, יעריכו אותנו, ידעו מי אנחנו, יראו את עושרנו, ואת זאת מסיבה מפוארת ויותר. תשמע טוב, אתה לוקח את אשתך, סוזן, אתה לוקח את הילדים, ואתה מלביש אותם בצורה מכובדת ויותר, ואל תדאג, כל ההוצאות עליי. מה שתוציא לכבודי, אין בעיה, אני משלם. לא, לא, אבא, אתה רציני? לא, כן. אתה יכול לקנות מה שאתה רוצה, תקנה את זה בצורה הכי מפוארת, רק תכבד את המעמד בצורה הכי שאתה יכול. אבל מה, אני מבקש עוד משהו. תדאג גם לאח שלך ותביא אותו גם כן מלובש, הוא, אשתו, ילדיו, בצורה מכובדת, תכבד אותי, שהוא יבוא בצורה מכובדת. אבא, אין בעיה, רק מה, אני... אם אתה יכול לכתוב לי את זה בכתב ושלוח לי בפקס כדי שזה יהיה ככה, אתה יודע, בכתב. לא, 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 שאני לא סומך עליך, אני סומך לך, אבל בכל אופן שיהיה לי ככה כתוב, אני לא יודע אם אני שומע חלום או לא, אני רוצה לראות את זה מול העיניים. הוא שולח לו פקס, הוא מסתכל, מייק מסתכל, אבא מבטיח, כל משהו, כל ההוצאות עליי, בעיה, אני אכבד את המעמד, קונה רויס, רויס מפוארת, וקונה, לוקח את, מרים טלפון לאשתו, סו, אומר לה, סו, תקשיבי לי טוב, עזבי את המטבח, בואי, הולכים לשופינג, לוקח אותה, קונה לה תכשיטים יעלומים, כמו המנורה בבית המקדש, כולה זהב, מקשה אחת זהב, מכף רגל ועד ראש, וכפתורי הפרחיה וכולי, וכולה זוהרת מזהב, וכמובן את הילדים, לוקח אותם כמו איזה פינגווינים, מרביש אותם בחליפות של ארמני ורסאצ'י, לא יודע מה, טיפ טופ, השקיע מטוס פרטי, שטיח אדום, וככה הוא ממהר עם כדי להגיע בזמן, לנחות בנמל תעופה בן גוריון, והנה תוך כדי נסיעה הוא פתאום נזכר, וואו, לא דאגתי לאח שלי, אבא אמר לי לדאוג לאח שלי, פתאום עוצר את הנסיעה לנמל התעופה, למרות שכבר המטוס כבר מוכן, הוא כבר מאחר אפילו לטיסה, חותך לכיוון המחרי הפחם, מגיע, רואה שם מישהו שקורא שם במחרי הפחם, כתוב עליו, לא יודע מה, זה השמות כתובים להם על הגב, אומר לו, שמע, קח $1,000, תביא לי את ג'ו, מתוך, הביא אותו ככה כולו שחור, פחם, איזה מנורה וזה כסדה על הראש, מנורה דולגת, אמרו לו, בואו, כנס, עם המקדחה, הוא נכנס לתוך הרויס, רויס, וככה הוא לוקח אותו, ומעלה אותו למטוס, אין ברירה, עכשיו אין זמן, ופשוט מעלה אותו. הדיילים שם פשוט לא מבינים, רואים פתאום מישהו ככה עם איזה כסדה, ואור פנס דולג, ומקדחה ביד, וכולו מלא פחם, כל המשפחה ככה מיליונרים, עשירים, הם לא הבינו מה קורה פה, הם חשבו שזה מישהו שהתגנב לתוך המטוס. כך כשהמטוס נוחת בנמל תעופה בן גוריון, כל האצולה וכל הגוורדיה שהגיעה, שפותחים את הכבש, והנה פתאום החצוצרות מחצצרות, והחצוצרן מחצצר, והנה פתאום יורד מייק, וכולם מוחאים כפיים, מתלחשים, מי זה? שלא, זה הבן הגדול של המיליונר, שכולם מוחאים כפיים, ומוזיקה, והכל, ואז יורדת סוזן, וכולם מוחאים כפיים, לא, זאת אשתו, ילדים כמו פינגווינים ככה יורדים אחד אחרי השני, כולם ככה משועשעים, צוחקים ומוחאים כפיים, ופתאום רואים מישהו מתגלגל במדרגות עם מקדחה, ועם הקסדה, ועם זה, ואז האנשים שם, כל המיליונר, מי זה? זה הבן הלא יוצלח של המיליונר, זה הבן הלא יוצלח של המיליונר. אתה מכיר את זה? את הסיפור? כן, כן. בקיצור, אני אמר את זה כשמאזינים גם ישמעו את הסיפור, ואת הלקח שבסיפור. אבא אומר ככה לכל
אנשים שם מסביב, קחו אותו, תקלחו אותו, תלבישו אותו, אפילו כבר מתבייש, המיליונר מתבייש, אבא, ממש ממש התבייש. לא, מה עשית? למה לא הבאת את האח שלך מלובש? איפה אשתו? איפה הילדים שלו? טוב, לא משנה, יאללה, נו, קחו, תלבישו אותו, תביא אותו למסיבה. אחרי 7 ימים של מסיבה מפוארת, וזה, מייק מגיע לאבא שלו, אומר לו, אבא, אני, יאללה, אני צריך לטוס, נגמרה המסיבה, נכון, היה יפה, היה נפלא, כן, אבא שלו אומר, כן. מפתחות בפנים, סע. לא, אבא, אתה אמרת ש... לא, אני נוסע, כאילו, כן, כן, סע, סע לשלום. אבא, הוא ראש, אבא לא מבין את הרמז, אומר, תשמע, אתה אמרת שאתה תשלם, ואמר לו, מה שלם? מה לשלם לך? אמרת שכל ההוצאות, אני אשלם. אני אמרתי שאני אשלם לך את כל ההוצאות? כן, אני אראה לך אפילו, הוא מוציא את הפקס, שולף את זה מהכיס, הוא מראה לו, אבא, תראה, הנה הפקס, אתה הבטחת שתשלם כל מה שאני מוציא לכבודך, אמר לו. תקרא טוב מה כתוב שם, אמר לו. כתוב שם שכל ההוצאות שאתה מוציא לכבודי, אני משלם. אתה רוצה את זה לכבודי? לכבודי הוצאת את זה? בטח, אבא, מה אני צריך? רויס רוס, מה אני צריך מטוס? מה אני צריך את כל ההוצאות האלה? זה הון תעפות של כסף, מה אני צריך את זה? עשיתי את זה רק לכבודך, לכבוד המסיבה, כמו שאתה אמרת. אם עשית את זה לכבודי, אז למה לא דאגת לבן שלי? לא הבאת את האח שלך כמו שצריך. איפה אשתו? איפה הילדים? תראה איפה האח שלך נמצא, כמו קורא פחם, הבאת לי אותו. זה כבודי? איפה כבודי? דאגת לך, לעצמך דאגת, לא לכבודי. סע, סע לשלום, לא משלם לך. אין מה לשלם לך, זה לא היה לכבודי. אם זה היה לכבודי, הייתי משלם לך הכל. הלקח הוא, כשאנחנו בעזרת השם, נעלה לעולם האמת, ישאלו אותנו בשמיים, ציפית לישועה? ציפית לישועה? קבעת עיתים לתורה? נסעת ונתת באמונה? השאלה היא, אנחנו אומרים, בטח, מה זאת אומרת? בטח קיימנו מצוות, מה זאת אומרת? עשינו, למדנו תורה. לכבודי עשית את זה? או לכבוד העולם הבא שלך עשית את זה? לא, בטח לכבודך, הקדוש ברוך הוא, מה זאת אומרת? מה, לכבוד העולם הבא שעשית את זה לכבודך? מה, אני קצת תורה, מצוות, כי אתה ציווית. אם עשית את זה לכבודי, איפה האחים שלך? איפה האחים שלך? איפה הבנים שלי? עם ישראל, איפה הם? למה לא הארת להם את העיניים? למה לא קרבת רחוקים? למה, בסדר, עשית תורה, מצוות, לעצמך עשית הכל, חסד דעבדין לגרמאי ועבדין. איפה האחים שלך? איפה כבודי בעולם? יהודי לא צריך לדאוג לעולם הבא שלו. יהודי צריך לדאוג לעולם הזה של הקדוש ברוך הוא. לכבוד השם בעולם הזה. זה מה שיהודי צריך לדאוג. שפה תיקון מלכותו של הקדוש ברוך הוא, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך. אם זה אתה דואג, אז אתה דואג לדברים הנכונים. אם אתה חי עם איזה פסיכולוגיה שתקבל, איזה פקע לך של שקית יום הולדת כשהגיע למעלה לעולם האמת, אז אתה עם מוכין דקטנות, מה זה דקטנות? לא הבנת, עברת ליד החיים, לא חיית את החיים בכלל. המטרה היא בעצם, אנחנו בנם של הקדוש ברוך הוא, נשתכנו לתקן עולם, להמליך מלכותו של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. והתפקיד שלנו זה לדאוג לא לעולם הבא שלנו, אלא למלכותו של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. ועל זה למסור את הנפש. וזה צריך להיות הלקח שלנו, לפחות, שנוכל באמת להגיע לתכלית. אמן. תודה רבה על ההזנה, יישר כוח. אמן. תודה רבה הרב, אתם כמו תמיד מחזקים אותנו ואת כל עם ישראל. המאזינים שלנו מאוד אוהבים אתכם. ומקבלים הרבה תגובות, וברוך השם אנחנו מודים לכולכם וכל המאזינים שיהיו בשידור. תודה רבה לרב דניאל אסור, למאזינים שלנו היקרים בארץ ובעולם. תודה רבה לרב רחמים ברכה, לירון בן עמי, לישעיה שניוק. אני רוני מסיים את השידור החי. תודה רבה.